שלום לכם. כידוע לכם, יש לנו הרבה מזיקים בבית, במשרד, במחסן. ג'וקים, תיקנים, מקקים, מקק אמריקאי, לטאות, זיקיות, דג הכסף. יש לנו המון חרקים, זוחלים שמפריעים לנו בחיי היום-יום. איך אנחנו מדבירים אותם? ישנה את ההדברה הידועה של חומרים מסוכנים, משפריצים חומר מסוכן, זה מזיק לסביבה, מסוכן לילדים, לא מריח טוב. שימו לב מה אנחנו הבאנו לכם בחברת גולבי. לוקד המקקים הבינלאומי, זהו שמו. הדף הזה יפתור לכם את הבעיה של המקקים בבית לאורך זמן, בלי שתשימו משהו מסוכן ומזיק לסביבה. את הקרטונית הזאת אנחנו בדבר ראשון נפתח. נראה לכם במה מדובר. בשטח הזה יש דבק. אנחנו נסיר לצורך הצילום את הכיסוי. אני מסיר את הכיסוי. במקום שאני חושף יש דבק ייחודי, שהדבק הזה מכיל ריח מיוחד שגורם לתיקנים, ללטאות ולשאר הזוחלים לבוא. אנחנו לוקחים את המבנה הזה, קווץ' קטן משני הצדדים, מכניסים את הלשונית הזו למגרעת שממול, וככה אנחנו בונים מנהרה. מכאן הם יכולים להיכנס, גם מכאן, גם, שימו לב, אני משנה כיוון, גם מכאן וגם מכאן. ארבעת הצדדים הם יכולים להיכנס. המקקים מריחים את הריח. דג הכסף משתגע כשהוא מריח את הריח הזה. הם מגיעים, נכנסים ונלכדים בפנים. בלי ששמתם חומר מסוכן או משהו כזה. בניסוי שנערך בבית שמש לפני כחודש עם הלוקד, למעלה מ-30 דג כסף, אוי, כמה לא נעים למצוא אותו בבית, נתפסו בתוך הלוקד הזה. כדאי לכם לנסות. קנו אותו ותהנו.